PSV geen idee. En daar staat Matthias Fuller. Ga je erin op? Assofet, Choret, Leonci. Achter de meter Israël. Daar gaat Kabel Pasta, Stratin. En Bekovic weer in Wibo. Midrach is. Nog niet gaat. Al die gaat, dat is helemaal goed. Dat is het. יופי של מהלך, ברקוביץ' עכשיו יכול לסדר את המסירה, הנה איזה מוב לשער, גרייב ובלי! נג'ואן גרייב כובש ומעלה את ישראל ליתרון של 1-0, דקה 62. נתינה עם שבעה שחקנים ברחבה, כדור קצר, וזה נכנס! זהו דייגו דניה שנוגח את הכדור הזה פנימה ומשווה ל-1-1. רביבו מאחורי הכדור. לעבר השער. ולפנה! איזה שער מדהים של חיים רביבו! 2-1. מה תגידו על זה? אני שמח על ה...